מקום שניסיתי להפיק קצת דברים, ובחור בשם שמוליק דניאל הביא לי דיסק. אמר לי, שמע, יש פה בחור מבאר שבע, תגיד לי מה אתה חושב. ואני שומע את הדיסק הזה, ואני יודע, על הוואן, שאני שומע את הראשי הראשון, אחרי זה את השני, שאני שומע פה יוצר ענק, זמר ענק, מלחין ענק, אמיר בן היום, כן? תני הזדמנות אחת, נכתוב שיר אחד. את השיר הבא אני תמיד מקדיש לדסי רבינוביץ, זכרונה לברכה, שהייתה השראה לשיר הזה. לשיר כל מסמכות קטנות. Thank you.
appreciate it.